Bayern Munich is supposed to be like the good team and Dortmund is like the underdog, but in Germany we all love Dortmund. It's a better team. And I'm also for Dortmund because it's very close to my city. And yeah, so we hope Dortmund wins. ואיך היוון עד עכשיו? כיף פה. כן. הרבה סטודנטים, אבל אני לא אוהבת שזה רק טקס, כאילו. אני רוצה גול, גולים. We need to sing for Dortmund. You know, they're supposed to have the best fans in the world, so... How goes the song of Dortmund? Ole, hier kommt der BVB. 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 הגענו ערב עבור הסטודנטים, הקרנה של גמר ליגת אלופות, לציבור הסטודנטים של אוניברסיטת תל אביב, בירה מוזלת, חטיפים, קרנה על מסך גדול במרכז הספורט שלנו. יש לנו די גדולה. יש לנו די גדולה, זה כיף לראות, פרסמנו את זה מהלך השבוע ביום הסטודנט שהיה לפני יומיים, היה באמת תענות מאוד יפה, אנשים אוהבי ספורט, חובבי כדורגל, אין סיבה שלא. הייתי עם דורטמונד, אני תמיד עם הגרמניות האותנטיות, אבל בסדר. לפחות הכדורגל הגרמני, הכדורגל שאתה אוהב, הצליח להגיע לגמר. פורח, אחרי שנים של אכזבות שרק הקבוצה האליטיסטית של בווריה מביאה תוצאות, אז... קיוויתי שהקבוצה של חבל הרואר תיקח, אבל שלקה הגיעו לחצי גמר, ורדר ברמן הגיעו לשמינית, נחכה עוד שנה.